פרשת ויגש, אנחנו רואים את ככה אחת הפרשות המרתקות, המרגשות, המצמררות אפילו, ככה המפגש של יוסף עם האחים שלו מתגלה לפניהם, בסוף מגלים גם יעקב וכולי, ובאמת אנחנו רואים פה את כמעט אוטוטו יוצאים כולם מגיעים למצרים, אבל באמת אנחנו מתחילים מהנקודה הזאת שהרבי מתעכב עליה מאוד, העניין הזה של ויגש שלה ביהודה. המפרשים מביאים בעצם שהוא דיבר איתו גם בתחנונים, גם ניסה לדבר אל ליבו, מה שנקרא גם בטוב וגם במוטב. זאת אומרת, אם תזרום איתי ותשחרר וזה יעבוד, מה טוב, אם לא, יהודה היה מוכן להכל, למלחמה, להיות עבד, לכל דבר. ממש למסור את עצמו, למסור את הנפש ממש בשבילו. אנחנו נזכיר שהוא נלחם עבור בנימין, בנימין הוא אח של יוסף, בעצם מהאימא האהובה שלו כמו יהודה שהוא הבן של לאה, והוא לא נכנס לחשבונות האלה בכלל, הוא הבטיח לאבא שלו וזה מה שעומד מול עיניו, הוא הבטיח, הוא התחייב, הוא ערב, ואנחנו נדבר קצת על העניין הזה של ערבות ועל באמת מה זה להיות ערב, מה נדרש מאיתנו, איפה אנחנו צריכות להתערב, איפה כדאי לגשת, איפה אולי כדאי שלא. אז באמת הפרשה הזאת, פרשת ויגש, אנחנו רואים אותו ניגש, ואנחנו יודעים שלפני כן הוא משכנע את אבא שלו, הוא לא שחרר את בנימין בקלות, רק ממש בגלל שכבר לא הייתה ברירה, הם היו מאוד רעבים, היה רעב מאוד כבד, וכל התהליך היה שבאמת ניסו כל מיני ערבים לשכנע את יעקב לשחרר את בנימין, ולית ברירה כמובן, ועד שיהודה לא אמר, אנוכי אערבנו מיידי תבקשנו אם לא הביאותיו אליך וחטאתי לך כל הימים. זאת אומרת, הוא ידע שאם יהודה לוקח על זה ערבות, אם יהודה ייקח על זה אחריות, הוא מוכן לשחרר, בלית ברירה כמובן מאוד מאוד גדול. ואנחנו רואים את יהודה במצב שהוא אומר, איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, אני לא יכול לחזור הביתה בלי הילד הזה, אין מצב, אני לא יכול לדמיין מה יקרה לאבא שלי. והתחושה הזאת של באמת אני לא יכול, מעניין מאוד לשמוע, רבי שמואל בר נחמן אמר ורבי יונתן, בשעה שהיו יהודה ויוסף מתווכחים זה עם זה, אמרו מלאכי השרת זה לזה, בואו נרד למטה ונראה שור וארי מתנגחים זה בזה. אנחנו יודעים שיוסף היה, הסמל שלו היה שור, ויהודה גור אריות, והם ככה אומרים, שמואל בר נחמן ורבי יונתן אומרים, מלאכים אומרים בזמן הזה, בוא תראה מה הולך שם, יש מלחמה של אריה עם שור, בוא נראה מי ינצח. זו מלחמה מאוד מאוד מעניינת, המדרש מביא דברים נפלאים, אבל אני קצת אגע בנקודה הזאת של הריבים, אנחנו פוגשים את זה גם כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת את התורה, ואז הוא מתחיל להגיד, טוב, אם אני נותן את התורה, כתוב בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא ליתן התורה לישראל, אמר להם, תקבלו תורתי, אבל מה תיתנו כן בערבות, ועד שהם באו אבות ובאו ניסו כל מיני, עד שהם לא אמרו בנינו ערבים בעדנו, שהילדים שלנו ילכו בדרך התורה והמצוות, ילכו בדרך המסורת, ילכו בדרך של תורה ומצוות. הקדוש ברוך הוא לא שחרר להם את התורה, וזה הנקודה הזאת של ערבות, שבעצם אנחנו רואים אותה כבר אז. משהו נורא מעניין שהמדרש מביא, זה שבעצם עוד בפרשה הקודמת, הרי הם מוסרים את שמעון, בתמורה לזה שהם יחזרו עם בנימין, וזה כאילו יוסף יודע שהכוח של השבטים הוא עצום. בעצם המדרש מספר מתי יוסף בסוף התוודע להם, כשהוא בעצם שומע אותם כבר, אחד החכמים אומר שבעצם הוא שומע אותם מדברים ביניהם, הוא מבין את שפתם כמובן, והם אומרים שבעצם הולכים להחריב את כל השווקים. אמרו כמה שווקים יש? 12. אז עכשיו אנחנו במה שנקרא הרכב חסר, יהודה אומר אני אקח על עצמי 2, כל אחד ילך לפרק שוק אחד, והלך המסחר של מצרים, הלכה ארץ מצרים, נפיל את הארץ הזאת. ויוסף שומע את זה וחושב לעצמו, וואו, אני חייב להתגלות, למה הם באמת מסוגלים להם, באמת הם יכולים להחריב את כל השווקים, את כל הקניונים, את כל המרכזי הקניות, לא יישאר פליט ושריד בארץ מצרים, וזה מה שבעצם היה המשביר, מה שנקרא המשביר לכל העולם כולו. פה היה המזון, פה היה מחסני המזון בזמן הרעב, והוא מאוד חשש, זה אחד המפרשים מביא את זה. אבל באמת מה שכתוב זה שכשהם רוצים לאסור את שמעון, מי יכול על שמעון? שבט מ-12 השבטים, אז באמת יוסף הצדיק קורא ל70 גיבורים של מצרים, ואומר להם בואו תאסרו אותו ותכניסו אותו לבית המאסר,
בינתיים, כן, הוא רק שבוי זמני, מה שנקרא, שכל השבויים שלנו יחזרו היום בריאים הביתה, והוא נותן צעקה, והמדרש מביא שכל השיניים של הלוחמים האלה נשברות, והם לא מסוגלים עליו כמובן, ואז באמת הוא אומר לבן שלו, למנשה, לבוא, ומנשה באמת מיד נותן עליו, קושר אותו. בקיצור, הם כולם רואים את זה, והם אומרים, וואו, המכה שהוא נתן, כן, הוא כאילו, העוצמה של מנשה, הם הסתכלו עליו ואמרו, מה זה? זה לא עוצמה של מצרים, זה עוצמה של בית אבא. הם התבלבלו מזה, הם אמרו, איך זה יכול להיות שיש להם כזה כוח? זה רק לנו יש את הכוח הזה. והם לא ידעו שמנשה הוא הבן של יוסף, כן, שהוא אחיין שלהם, וזה באמת מבית אבא. אבל הם הבינו שיש פה כוח שהוא שווה ערך אליהם, והם לא יכולים עליו, והם באמת משאירים את שמעון, הולכים להביא את בנימין. אבל פרשה שלנו באמת, הם כבר עם בנימין רוצים לחזור הביתה, ויוסף מעכב אותם עם הסיפור עם הגביע, ופה אנחנו מתחילים את הפרשה בעצם, שהוא ניגש אליו ואומר לו, אתה משחרר את בנימין, עכשיו לא, אנחנו פרקים לך את הארץ והכל, ואנחנו באמת רואים שככה יוסף בסופו של דבר הולך לגלות את עצמו. ונדבר רגע על העניין הזה של ערבות. כתוב שכל ישראל ערבים זה בזה. אנחנו עכשיו מתמודדים עם חטופים שלנו, כולנו מרגישים שהם הילדים שלנו, שהם הבעלים שלנו, זה של כולנו, זה אנחנו, כאילו אנחנו שם, חס ושלום, חס וחלילה, שאף יהודי לא יהיה בשבייה. אבל באמת העניין הזה שאנחנו צריכים לדעת שכל ישראל ערבים זה בזה ומעורבים זה בזה ואכפת להם אחד מהשני, שאנחנו רואים את זה בכל מקום. אני זוכרת שאני טיילתי באוסטרליה, בניו זילנד, עוד לפני שזכיתי להתקרב לתורה ומצוות, ואתה רואה ישראלי, אתה מרגיש שהוא אח שלך, אתה יודע שאם צריך משהו, אתה תמיד יכול לגשת אליו, וזה משהו שאחווה שאין אותה בשום עם, ושום מטיילים, אין להם את האחווה הזאת, אין להם וגם בלי קשר, הולכים בניו יורק, מישהו נופל, אף אחד לא ניגש אליו, אבל ישראלים רצים, כי ישראלים הם אכפתיים, הם מתערבים. יש כאלה שאומרים שזה קצת יותר מדי לדחוף את האף, אבל זה בדיוק החמימות הזאת, והערבים זה בזה. התניא מביא בפנינו את הידיעה שבעצם אנחנו בעצם אחד, ומה שהבעל התניא מלמד לנו זה רק שהגופים מחולקים, אנחנו ממש נשמה אחת כולנו, וזה מתחלק בגופים שונים. אבל אנחנו ממש ממש אחים, ואנחנו ממש ממש אחד, אז כל אחד הוא חלק אחד אחר שלי, כל אחד מאיתנו הוא חלקים של אותה נשמה, אז כשאנחנו יודעים את זה, אנחנו בוודאי תלויים אחד בשני. ערבים זה גם לישון חוזה, כן? אני ערב, יהודה אומר ליעקב, וזה חוזה ביניהם, כן? אני מחזיר לך את הילד, סגור עליי, ופה אנחנו רואים באמת עם ישראל ערבים זה בזה, וכתוב שבאמת אם צדיק אחד עומד אז הזכות שלו משפיעה על כולם, אם מישהו מחליט לעשות מעשה טוב זה מידה טובה שמרובה פי 500 ממידה לא טובה, אז זה משפיע לטובה לכולם, וכל מחשבה טובה וכל פרגון טוב שאומרים אחד על השני, וההפך כמובן שלא נדע מדברים לא טובים, אז זה מאוד מאוד משפיע על כולנו, כן? ולכן אנחנו מאוד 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 צריכים לשים לב שאנחנו עסוקים בטוב ומאדירים את הטוב ורואים טוב אחד בשני, כי אנחנו ערבים זה וזה. כתוב, אתם ניצבים היום כולכם, כשאנחנו עומדים ככה בסוף חומש דברים, ואנחנו עומדים ככה כולנו ניצבים, העניין הזה של אנחנו מעורבים אחד בשני, ולכך נאמר כל איש ישראל שכולכם ערבים זה בזה. זאת אומרת, עוד פעם זה חוזר לעצמו בכל מיני לשונות, אבל זה בדיוק העניין הזה, תדעו לכם, אתם אחד, אי אפשר להיפרד, אין חלקים שאפשר להיפרד מהם בעם ישראל, כל מי שנולד יהודי הוא ממש משפחה והוא ממש חלק ממני. באמת השפת אמת מלמד אותנו משהו נורא נורא מעניין, כתוב, אבל יש לומר שידע יהודה שכיוון שנתערב על בנימין, אז סימן הוא שבידו להביאו לאביו בוודאי. זאת אומרת, זה שאבא שלו הסכים לו וכך נפל הדבר, סימן שבאמת הוא יצליח. וכמו כן ערבות ישראל, כן, השפת אמת מביא את זה, שזה ככה זה, כשאתה מחליט להתערב, השם ייתן לך כוח. ברגע שיש לך אכפתיות, את מראה אכפתיות לשכנה, לחברה, למישהו שהוא במצוקה, השם ייתן לך כוח לעזור שם. זאת אומרת, כאילו, אם את מרגישה שאת רוצה לעזור, אם את מרגישה שאת שייכת לעזור, אז השם ייתן לך כוח לעשות את זה ולעמוד באתגר הזה. דבר מאוד מאוד חשוב שהרבי מלמד אותנו בפרשה הזאת, זה הנקודה הזאת של תוקף מתוך ביטול.
מה הכוונה? החסידות באמת מסבירה לנו את העניין הזה של הכוח של הביטוי, הכוח שלה לבטל את הרצון האישי שלי מול תורה ומצוות, מול רצון השם, מול שולחן ערוך. כן? אנחנו יודעים ששולחן ערוך זה הבייסיק, זה שפת השיא, השפה הבסיסית של התכנות שלנו. שכשיהודי מקיים תורה ומצוות זה לא המטרה, אלא מפה הוא יכול להתחיל לחיות את החיים המקסימליים שלו בפלנט הזה, כן? בגלגול הזה. זאת אומרת שהשמירת תורה ומצוות בעצם מאזנת את היהודי, זה כאילו מתחיל ללכת על הדרך, כן? זה הדרך. עכשיו על הדרך קורים כל מיני אירועים, מתוך זה הוא יכול להגיב נכון, כי הוא נמצא בתוך הדרך הנכונה. אז קודם כל כשיהודי הולך בתוך דרך כזאת, לפעמים הוא יכול להתקל עם דברים שהם בפי שכל, לא מסתדרים לו, כן? הוא עכשיו מצא ארנק מלא $2,000, הוא אומר בדיוק אני צריך $2,000, איזה יופי, אבל יש מצוות השבת ודע, אז הוא אומר ואני אפסיד את $2,000 האלה? כן, אם זה מה שכתוב בשולחן ערוך, אם זה התורה שלנו שהיא תורה כזאת מיוחדת, כזאת מוסרית, אתה תפסיד את הסכום שהתגלגל לידיך, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאנחנו נהיה מוסריים וטובים אחד לשני, ולאו דווקא זה מסתדר לי טוב בשכל או במה שבא לי, בתאווה שמתאימה לי. בא לי להגיד עכשיו איזה לשון הרע עסיסי על מישהו ואני אשתדל ואשתוק, כי אני יודע כמה הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה, שאני מדבר רע על אח שלי, וכמה זה רע בשביל אותו אדם שאני מדברת עליו, ושזה רק מוריד אותו היגון שעולה, כמה זה רע עבורי, כמה זה רע עבור זה שמאזין לי. בקיצור, יש דברים שאפילו שאני אולי רוצה, אני צריכה לבטל את הרצון שלי, לבטל את השכל שאומר לי ככה או אחרת, לפי רצון התורה ורצון השם, כי זה הבסיס שלי. אז מה זה תוקף מתוך ביטול? לזה אנחנו קוראים ביטול, שאני מבטלת כביכול את מה שבא לי או מתחשק לי, מתוך הבנה שאני יודעת שזה הדבר הכי נכון לי, ללכת לפי דרך של תורה ומצוות. כי ככה השם שברא אותי, הוא כתב לי את זה, הוא החליט את זה בשבילי, הוא אומר לי, חמודה זה הכי טוב, זה כמו הוראות יצרן. הוראות יצרן ליהודי זה שונה, יש לנו תרי"ג מצוות, זה שונה מגוי. גוי יש לו רק 7 מצוות בני נוח, אנחנו יש לנו 613. הרוב, בערך 400 מצוות מתוך זה אי אפשר לקיים בימינו, בגלל שזה קשור בבית המקדש, בכל מיני דברים כאלה. אז לא נשארנו הרבה, איזה 200 או פחות, תלוי, יש כאלה שזה מצוות שקשורות בחגים, בזמנים, בשנים מיוחדות, אז לא נשארנו כל כך הרבה מצוות, אבל אנחנו עדיין הרבה יותר מ7. אז מה זה תוקף מתוך ביטול שהרבי מדבר עליו בפרשה הזאת? אנחנו רואים את יהודה הגיע בתוקף. התוקף הזה של קיום מצוות, של רצון השם, לא תמיד אני יודעת מה רצון השם. יש אנשים שנלחמים מלחמות קודש, והם חושבים שזה מלחמת קודש אמיתית, אבל הם עושים נגד רצון השם. ולכן, כשאנחנו רוצים לעשות משהו משמעותי ואנחנו לא בטוחים, אנחנו נשאל רב, מהי דרך התורה, אנחנו נשמע על משפיע, מישהו שהוא באמת גדול מאיתנו ומבין, באמת בתורה, אם החשק הקנאי הדתי הזה שלנו, שאני רוצה עכשיו לעשות, הוא בהכרח מה שבאמת השם רוצה. אבל עדיין צריך להיות הנקודה הזאת, שברגע שאנחנו יודעים באמת שזה מה שאני נדרש ממני לעשות כרגע, אני צריכה לעשות את זה בתוקף, אני צריכה לעשות את זה בבירור. למשל, אני רוצה שהילדים שלי ילכו בדרך שלהם חברים טובים. עכשיו, נגיד שמגיע ילד שלא נראה לי, נניח, כן? אני צריכה בתוקף לדעת, גם תוקף מול עצמי, כי לפעמים אולי זה נגיד ילד של חברה שלי, אז לא נעים לי, אני לא רוצה, אני סתם נותנת את זה כמובן דוגמה, אבל אני אומרת בגדול, בתור אימא, אחריות שלי להשגיח על הילדים, ואני צריכה לעשות את זה בתוקף, גם מול עצמי, להגיד זה לא משנה אם הוא בן של חברה, אם הוא מוציא מהילד שלך כאלה דברים, וביחד הם נגררים לעשות שטויות, אז זה לא מתאים, צריך להשתמש בתוקף הזה, כן, שאני עפה על הדברים שהם באמת חשובים לי, שהם באמת חשובים בבית הזה, כן, לדוגמה מאוד מאוד חשוב שאני אשמור כשרות, מאוד מאוד חשוב שאני אזכה להיות במלוכת הנפש בשבת, אז אני באמת בתוקף מניחה את הדברים שלא מתאימים כדי להתפנות פעם בשבוע למשפחה שלי, מניחה את כל הטלפונים, את כל הדברים, ורק פנויה למשפחה. אני סוף סוף מסתכלת רק בעיניים של מי שיושב מולי או לידי, זה בדרך כלל אנשים שקרובים אליי, ואיזה כיף זה. אז אנחנו מדברים על שני הכוחות שכביכול סותרים, אבל בעצם הם משלימים אחד לשני. מצד אחד ביטול, מצד אחד המקום הזה שאני, כן, אני באה כביכול בהכנעה, מקום כזה כאילו נמוך, לעומת זאת המקום הזה של תוקף, שאני נלחמת על הדברים שחשובים לי, שאני יודעת שזה רצון השם על פי תורה.
וזה אחד הדברים שאנחנו יכולים באמת ללמוד בפרשה הזאת. אני בתוקף רוצה שיהיה לי ולבעלי ערב בשבוע נחמד, שאנחנו מתחברים ומקשיבים אחד לשני ויוצאים ביחד וכולי וכולי. כן, הכוונה היא שאני אהיה בתוקף על הדברים הטובים והמיטיבים למשפחה שלי ולעצמי. זה הולך לעשות כושר, צריך להיות בתוקף על זה מלחמות. אנחנו רואים משהו נורא מעניין. בפרשה הזאת יש שני גילויים. הגילוי הראשון, יוסף מגלה את עצמו לאחים שלו, לא ניכנס לזה הרבה, אבל אנחנו רואים שיוסף אומר פעמיים שזה הוא. ושואלים המפרשים איך ומה, ובאמת במדרש מסופר, שהוא בעצם בהתחלה אמר להם, אתם אמרתם שיוסף מת? הוא לא מת, אני דווקא מעסיק אותו, הוא נמצא פה, אתם רוצים שאני אקרא לו? ואז הוא מתחיל לצעוק, יוסף, יוסף, הוא נמצא כאן בארמון, יוסף, יוסף, אז מתחילים להסתכל, ומתחילים לחדור להם להכרה שהם הולכים לראות את יוסף עוד רגע, ואז הוא אומר להם, אני יוסף. ואז זה באמת, כאילו, באמת פורחת נשמתם באמת, אבל לענייננו אנחנו רואים שגם פעם שנייה זה קורה, כשצריך לבשר ליעקב שיוסף חי, אז פונים לסרח בת אשר, שהייתה ככה עם כלי נגינה וככה עם הנבל יושבת ושרה, ממציאה שיר, עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים, יש לו שני בנים, מנשה ואפרים, והיא שרה את זה עד שזה חודר להכרה של יעקב אבינו, כאילו העניין הזה של המסר שהוא לא מתיחים אותו בצורה כאילו מאוד מאוד חדה, אלא מדברים בצורה כזאת שהיא תתקבל על השומע, שזה יהיה לו בהדרגה לשמוע את זה. ובאמת הרבה פעמים אני יכולה להגיד על עצמי לפחות שאני כל כך עמוסה, ולפעמים אני רואה את עצמי כותבת הודעה למישהו, אני אפילו לא כותבת בוקר טוב, אני כאילו ישר לעניין, מרוב שיש כל כך הרבה פרטים, אני מפחדת לשכוח משהו, ואני אומרת רגע, באופן המתקבל, באופן נעים, אפשר בבקשה שתקנה היום סוכר, סתם אני אומרת, כן, כאילו אני אומרת, כאילו העניין הזה של באמת שהמסרים שלנו יעברו לצד השני בצורה שהיא תהיה לו נעימה, זה מאוד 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 חשוב בשביל להשגת מטרות, כן, לא משנה מי עומד מולנו, וכמובן שבני הבית זה הכי חשוב והמשפחה, אבל כל אדם שיושב מולנו, אנחנו רוצים באמת להתחבר, אני באמת הרבה פעמים פוגשת את זה, שאין בעיות כל כך גדולות, אבל הצורה שבה התקשורת מועברת, כן, לדוגמה, אני אתן דוגמה, יכול להיות מישהי שמדברת עם חברה, והיא רוצה שהיא תתקף את הרגשות שלה, שהיא תכבד ותגיד וואי כן באמת עשו לכם לא בסדר או משהו כזה, אבל השנייה לא רוצה להגיד את זה, היא לא מהסיבות שלה, היא לא רוצה להגיד את זה, והשנייה תחפור או לא תחפור, אז את לא מפסיקה לחפור, מה נסגר איתך? במקום להגיד לה מההתחלה, את יודעת, זה מאוד מאוד ישמח אותי אם תביעי דעה תומכת במה שעברתי, כן, ואז היא לא הייתה צריכה לחפור לה ולחפור לה, כי היא לא ויתרה על זה, שהיא תגיד שתזדהה עם הרגשות שלה. אז אני אומרת, זה דברים כאלה שתקשורת שהם מאוד מאוד קטנים, אבל הם כל כך משנים את החיים שאנחנו אומרים בעצם, לבן הזוג, אני בעצם רק רוצה להתקרב, וכאילו כואב לי נגיד שאנחנו עכשיו לא קרובים, כן? אז בעצם מה הייתה המריבה הזאת? על מה אנחנו רבים? בעצם שנינו רוצים להיות קרובים, וזה מה שחסר לנו, וזה מה שכואב לנו, ואז יש לנו למה להתקרב, יש לנו למה להתחבר מחדש. אז העניין הזה של מסרים בצורה נכונה. אנחנו בתקופה מאוד מאוד לא פשוטה, ויש סיפור באמת שלפעמים ילדים אומרים, רגע, אבל אולי אני זוכרת שבן דודי היקר והאהוב חזר מפולין ואמר זהו, אני סיימתי חס ושלום עם הקדוש ברוך הוא, לא שווה להיות יהודי. ככה הוא אמר לי, אני ראיתי בפולין מה עשו ליהודים, לא שווה להיות יהודי, ככה הוא אמר לי. הוא גדל כילד דווקא דתי, והוא מאוד מאוד נשבר ממה שהוא ראה שם בפולין, במחנות, ויש סיפור על אדמו"ר מצאנז, אלברשטאם הצדיק, שמו מרדכי, רב מרדכי, לא טועה, שהוא נמצא בתופת של השואה, והוא עומד שם ועומד ברכות השחר ומברך, ברוך שלא עשני גוי. והחבר שלו, המכר שלו שהיה לידו, אמר לו, גם עכשיו אתה מברך ברוך שלא עשני גוי, תראה כמה כיף להיות גוי, תראה כמה רע להיות פה יהודי, איך אתה יכול לברך את זה עכשיו? זה פשוט נורא והיום, תסתכל מה הם עושים לנו, אתה מעדיף להיות יהודי מלהיות גוי? אז הוא אומר, כן, דווקא עכשיו אני יותר מברך על זה, כי אם הייתי גוי, הייתי כזה מפלצת. אז ברוך השם שאני יהודי. זה מזכיר לי סיפור אחר, על חברה שהתגיירה
שהיא גדלה ביוגוסלביה ואחר כך עברה לגרמניה, ודווקא שם לימדו על השואה את הילדים, היא הייתה גויה, והיא אמרה שהיא ראתה בתמונות של היהודים שעומדים ככה לפני הוצאה להורג, היא אומרת, אני ראיתי בעיניים שלהם חיוך, אני ראיתי שהם מעל הגרמנים, וזה פלא פלאים, היא התגיירה ברבות הימים, וזה פשוט סיפור מדהים, שבאמת מראה שהיא פשוט הרגישה את העומק של הנשמות, כן? אבל זה הרי מה רואים בתמונה, שיש פה נרדף ורודף, והיא ראתה משהו אחר, ראתה את העוצמה ואת הרוח הגדולה של היהודי, לעומת הצורר שבאמת הורג אותו ופוגע בו. יש סיפור מדהים מדהים ששמעתי על הרב יוסף ואליס, שהוא בעצם בגיל 33 היה אדם עתיר נכסים, עם עסקים ועם איזה וילה באזור השרון, והוא ככה קראו לו יוסי, אז לא יוסף ולא רב, והוא עומד בתל אביב בתור ארוך לקנות, אנחנו קוראים לזה דבר אחר, בשר לבן, והוא עומד שם בתור ארוך וארוך, והוא עומד שם ופתאום הוא נזכר שבעצם הסבא שלו בעצמו היה בשואה, וממש ימים או רגעים ספורים לפני ששחררו את המחנה שלהם, הגיעו אליהם הנאצים האחרונים. ועכשיו כולם יודעים שזה נגמר הסיפור, כולם יודעים שעוד שנייה משחררים אותם, הפצצות מאוד קרובות, אין כבר הספקה, כבר לא שולחים טרנספורטים זהו, זה סוף המלחמה, ממש רגעים אחרונים, מגיעים איזה שני קלגסים רשעים עם מחשימה, עם בשר אחר לרב, שזה היה סבא שלו, הרב שרגא פייבל ווינקלר, ואומרים לו, בגלל שהוא היה הרב, הם קראו לו שכולם יראו איך הם שוברים את הרוח ליהודים, איך היהודים האלה נכנעים בפניהם, אפילו שעוד שנייה הולכים לנצח אותם בעלי הברית, הם ניצחו את היהודים, בוא נראה להם איך ניצחנו את היהודים. אז הם לוקחים את הדבר האחר הזה, את הבשר הלבן, ואומרים לו, עכשיו תאכל או שאנחנו הורגים אותך. עכשיו כאילו, מה, עוד 2 דקות משחררים את כולם, זהו, נגמר, הסיפור נגמר, למה עכשיו? יש לך בחירה אחת, או לאכול או למות, 2 בחירות. והוא בוחר למות. והוא אומר לעצמו, אני לא מבין למה הסבא שלי הרג את עצמו בשביל דבר שאני עכשיו עומד בשבילו בתור. הוא החליט באותו רגע במחשבה הזאת, פשוט ללכת ולבדוק, מה זה היהדות הזאת, שעבורה הסבא היה מוכן למות ורק לא להכניס לפה את הדבר הזה. אותו רב יוסף ואליס הפך להיות ראש ארגון ערכים, שזה ארגון שעזר להרבה מאוד אנשים לגלות את היהדות שלהם, באמת מאוד מאוד מרגש, נזכה באמת כולנו להיות בתוקף על יהדותנו, להבין שאנחנו באמת נבחרנו להיות יהודים, יש לכל אחד ואחד מאיתנו שליחות מיוחדת, שאנחנו נזכה להיות בביטול ובתוקף, ושנזכה באמת בתור נשים, להיות אלה שבאמת נשים צדקניות, נגאלו אבותינו ממצרים ועתידים להיגאל, שנזכה להיות מאלו שבאמת נלחמות בתוקף על הדברים הנכונים, ובאמת משחררות בביטול וענווה את הדברים המיותרים. בשורות טובות ושבת שלום.